חברים, תקשיבו, אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקצת מלחיץ אותי להגיד אותו. תקשיבו רגע, אני שירתתי כסמבצית חיר במהלך מלחמת צוק איתן, אני שירתתי באוגדת עזה. כל השירות שלי היה תומכת לחימה בזמן מלחמת צוק איתן שעזה הייתה באוגדת עזה. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. אין מצב בעולם שיכולה להיות כזאת התקרבות לגדר, אוקיי? מבלי שאנחנו לא נדע מזה. התצפיתניות יושבות בבונקרים 4 שעות, הן לא יכולות לעשות ככה. הן מול מסך. לא יכול להיות מצב, שום מצב, שהיו מעירים אותי בלילה על יונה, על חסידה שהתקרבה לגדר, על מקק שעבר מתחת לגדר, היו מקפיצים את כל הגזרה. איך נכנסו עם טרקטורים 400 איש ואף אחד לא שם לב? זה לא יכול לקרות, תבינו, זה היה התפקיד שלי במשך שנתיים, זה לא יכול לקרות. יש איזשהו סיכוי ש מישהו מבפנים עזר לזה לקרות?